אנחנו נפתור שאלה עכשיו בשאלון 481 חורף 2023, שאלה 3, הסתברות. אפשר לומר כבר מראש זו הסתברות עץ. הקישור השאלה נמצא למטה וזה הולך כך. בקופה יש 36 מטבעות, 18 מטבעות של 2 שקלים, 12 מטבעות של 5 שקלים ו6 מטבעות של 10 שקלים. הוציאו מהקופה באקראי 2 מטבעות ללא החזרה. מהי ההסתברות ששני המטבעות שהוציאו היו זהים? אז כמעט ברוב המקרים, רוב המוחלט של המקרים, זה הוצאה מקד או דברים כאלה, זה יהיה עץ. עכשיו לכאורה אנחנו צריכים, יש פה שתי הוצאות, אז צריך להיות שתי קומות, כן? אחד, שתיים, הוצאה ראשונה, הוצאה שנייה. ובכל הוצאה אנחנו צריכים לסמן מה האפשרויות שיש. אז אני רק אומר משהו רגע, זה נכון? איזה מטבעות יש לנו? אני ארשום פה את המטבע, שתיים, תכף אני אסביר את העץ, יש מטבע של 5 ומטבע של 10. עכשיו לכאורה זה הוצאה ראשונה, נכון? הוצאה ראשונה, אני יכול להוציא מטבע של 2, מטבע של 5 ומטבע של 10. אחר כך, מכל אחד מאלה, היה צריך לצאת עוד 3 ענפים, של 2, של 10 ושל 5. אבל אני לא אעשה עץ כזה מבולגן, כי אין צורך בזה. אני אתמקד רק במה שמדברים עליו. הוציאו מהקופה 2 מטבעות ללא החזרה. מה ההסתברות ששני המטבעות שהוציאו יהיו זהים? היו זהים. אז אני אתמקד רק בענפים הרלוונטיים. מה ההסתברות ששתי המטבעות היו זהים? אז אפשרויות שיש לנו. מטבע ראשון, הוצאה ראשונה, מטבע של 2, הוצאה שנייה, מטבע של 2. או הוצאה ראשונה מטבע של 5, הוצאה שנייה מטבע של 5. או הוצאה ראשונה מטבע של 10 והוצאה שנייה מטבע של 10. בסדר? אז אלה האפשרויות שדיברו, להוציא מטבע, שתי מטבעות שיהיו זהים. אלה האפשרויות. בסדר? אז על הענף אנחנו נעים בכפל, ובין הענפים בחיבור. אבל בואו נרשום את ההסתברות. יש לנו 18 מטבעות של 2 שקלים. ובסך הכל יש לנו 36, ולכן בהוצאה הראשונה, ההסתברות להוציא מטבע של 2 שקלים זה 18 מטבעות יש לנו מתוך 36. עכשיו אני בא להוצאה השנייה. מה כרגע בקופסה יש או בקופה? כבר אין 36 מטבעות, יש לי 35 מטבעות. וכמה מטבעות של 2 שקלים יש לי? כבר אין 18, יש 17. כי אחת כבר הוצאנו ולא החזרנו. אז ההסתברות שאני אוציא מטבע של 2 שקלים זה 17, כי יש כרגע בקופה רק 17 מטבעות של 2 שקלים. מתוך כמה? מתוך סך הכל. הלא מה זה ההסתברות? כמה? מתוך כמה. אז 17 מתוך 35, כי זה מספר המטבעות הכולל שיש בקד, בקופה. אותו דבר עם 5. יש 12 מטבעות של 5 שקלים. מה ההסתברות בהוצאה הראשונה שאני אוציא מטבע של 5? 12, יש לנו 12 מתוך 36. מתוך הסך הכל. אני בא בהוצאה שנייה, לא החזרנו את המטבע, אני בא להוציא שוב, מה ההסתברות שיצא לי 5? כבר אין 12 מטבעות של 5 שקלים, יש לי רק 11. וכבר אין 36 מטבעות בקד, בקופה. אלא 35, כי לקחנו אחת ולא החזרנו. את אותו היגיון נעשה גם עם 10 שקלים, כמה מטבעות יש של 10 שקלים? 6. אז ההסתברות להוציא בהתחלה 6, זה 6 מתוך 36, ואחר כך, כמו שהסברתי פה, כבר יש רק 5 מטבעות של 10 שקלים, מתוך סך הכל 35. אז כדי לחשב את ההסתברות ששתי המטבעות היו זהים, זה זה, או זה, או זה, נכון? כשאנחנו אומרים או בהסתברות, אנחנו עושים ועוד. זה 18, 36 כפול 17 חלקי 35. ועוד זה 1 ועוד זה. 12, 36 כפול 11, 35. או, הנה או, ועוד 6, 36 כפול 5, 35. אני חושב את זה במהירות. לכולם אותו מכנה, אז אני עושה 18 כפול 17, סתם אם אתם רוצים לדעת, ועוד 12 כפול 11, ועוד 6 כפול 5, זה 30, וכל זה חלקי מכנה, אותו מכנה, 36 כפול 35. זה יוצא 13 חלקי 35, אני ארשום את זה פה, 13 חלקי 35, שזה בערך 0.371, זה סעיף א'.
בואו נמשיך לסעיף ב'. ידוע ששני המטבעות, ידוע ששני המטבעות שהוציאו היו זהים. מה ההסתברות שסכום של שני המטבעות שהוציאו היה גבוה מ-5 שקלים? שימו לב, ידוע במקרה הזה, זה הסתברות מותנית. מצמצמים אותנו למרחב מדגם מסוים, ואומרים לנו איזה, ואומרים מה ההסתברות שמאורע מסוים מתוך המדגם הזה יקרה. אז מה ידוע? וכן, ומה אנחנו הולכים בשיטה שאני מלמד, זה כשיש הסתברות מותנית, תמיד ההסתברות זה מבוקשת חלקי ידוע. מה ידוע? ידוע ששני המטבעות שהוציאו היו זהים. אז מה ההסתברות? הנה, זה הידוע. מה הידוע? ששתי המטבעות היו זהים. שני המטבעות היו זהים. מה ההסתברות ששתי המטבעות היו זהים? זה 13 חלקי 35. אז רשמתי פה את הידוע. שימו לב שזה זה. זה בעצם המרחב המדגם שלנו. מה ההסתברות של שני המטבעות הוציאו היה גבוה מ-5 שקלים? ששתי המטבעות, שסכום, שני המטבעות שהוציאו היה גבוה מ-5 שקלים. אז זה המרחב מדגם שלנו, זה הידוע. ממנו רוצים הסתברות ששני המטבעות שהוציאו, שהסכום הוא מעל 5. אז אפשרות אחת שהוצאנו 10-10, לוקחים את כל הענף, לא רק חלק ממנו, את כל הענף. אז ההסתברות זה זו 6. 36 כפול 5, 35, נכון? והסכום יותר מ-5, וגם יש את זה. 5 ו-5. 12, 36 כפול 11 חלקי 35. שוב, הסתברות מותנית, זה ידוע, זה ילך תמיד. ידוע יהיה למטה, מבוקש יהיה למעלה. אז אני אקח מהר, נחשב את ה... גם פה אני עושה את זה, זה 30 ועוד 12 כפול 11, וזה חלקי 35-36. זה יוצא 9 חלקי 70, וזה כבר חישבנו, זה ה-13 חלקי 35. בסדר? זה הלמעלה, זה זה. אז אני אעשה חלקי 13-35, חלקי 35, יוצא 9 חלקי 26. ב' ההסתברות היא 9 חלקי 26. החזירו את כל המטבעות לקופה והוסיפו X מטבעות של 10 שקלים לקופה. הוסיפו ל-10 שקלים עוד X מטבעות. שימו לב. נתון לאחר ההוספה, ההסתברות להוציא מהקופה באקראי ללא החזרה, שני מטבעות של 5 שקלים, זה 1 חלקי 15. אז הוסיפו לקופה X מטבעות של 10 שקלים. אז בואו נראה, כמה מטבעות יש לנו עכשיו בקופה? היה 36, והוסיפו X מטבעות של 10. אז בסך הכל יש לנו בקופה 36 ועוד X. שימו לב שאני לא אכפת לי עכשיו להתעסק עם כל העץ הזה של 10 וכל זה, לא צריך. כי נתנו לי נתון על ענף אחד מסוים, ספציפי. ההסתברות להוציא באקראי ללא החזרה שני מטבעות של 5 שקלים ומדגישים, זה 1 חלקי 15. אז אני אעשה את הענף של להוציא הוצאה ראשונה 5, הוצאה שנייה 5. אמרו לי, ההסתברות של הענף הזה זה 1 חלקי 15. כלומר, אם אני אעשה את ההסתברות של זה, כפול ההסתברות של זה, זה 1 חלקי 15. ההסתברות עכשיו להוציא ללא החזרה שתי מטבעות של 5, זה 1 חלקי 15. זה כפול זה, ההסתברות של זה כפול זה, ייתן לי את 1 חלקי 15. אז בואו נראה מה ההסתברות שאני אוציא בפעם הראשונה, מטבע של 5. כמה מטבעות של 5 שקלים יש לנו? 12. מתוך כמה? קודם זה היה מתוך 36. אבל עכשיו מתוך 36 ועוד X. אנחנו ניגשים להוצאה שנייה, הוצאנו מטבע של 5 שקלים, לא החזרנו. כמה מטבעות של 5 שקלים יש לנו בקד עכשיו, בהוצאה השנייה, בקופה? 11. אחד הוצאנו ולא החזרנו. כמה מטבעות יש לי בסך הכל בקופה, מכל הסוגים? היה 36 ועוד X, הוצאנו 1, אז פחות 1. 36 ועוד X פחות 1, זה בעצם 36 פחות 1, 35 ועוד X.
אז ההסתברות עכשיו להוציא שתי מטבעות של 5 שקלים, זה כפול זה. נכון? לפי הכלל, זה כפול זה. 12 חלקי 36 ועוד X, כפול 11 ועוד 35 פלוס X. מה אמרו שזה שווה? זה כפול זה, זה שווה 1 חלקי 15, כי אמרו לי שההסתברות הזו שווה 1 חלקי 15. עכשיו אנחנו צריך לחשב, לפתור משוואה בעצם. לא צריך את הענף הזה. אוקיי. שימו לב, יש לנו פה שבר כפול שבר. איך עושים מכפלה של שברים? מונה כפול מונה, מחנה כפול מחנה. כלומר, 12 כפול 11 זה 132. וזה כפול זה. 36 ועוד X. מונה כפול מונה, מחנה כפול מחנה. 35 ועוד X. שווה 1 חלקי 15. נעשה כפל בהצלבה, זה כפול זה, 132 כפול 15, זה יוצא 1980. 1 כפול כל זה, נרשום את זה כמו שזה. 1 כפול כל זה, זה זה. כבר נפתח סוגריים, עוד מעט. אז נמשיך, 1980 שווה. זה כפול זה, 36 כפול 35, זה 1260. 36 כפול X. X כפול, עכשיו אני בא לפה, כן, עשינו זה כפול זה, זה כפול זה, עכשיו זה כפול זה וזה כפול זה. 35X, X כפול 35 ו-X כפול X זה X בריבוע. בואו נראה מה הולך להיות לנו פה. נכנס איברים, נעשה סדר רגע. 1980 שווה 1260. זה ועוד זה, זה 71X. וזה x בריבוע. נעביר את זה לפה, כדי שיהיה לנו 0, והולכת להיות משוואה ריבועית, ונסדר. x בריבוע, פלוס 71x, זה וזה. ופה יצא לנו 1260 מינוס 1980, שזה 720 במינוס. זו משוואה ריבועית, בואו נעשה מוד 5-3. זה 1, 71, מינוס 720. יוצא X שווה 9, ו-X שווה מינוס 80, לא צריך. הוספנו מטבעות, אז זה לא יכול להיות שזה מספר שלילי, כמות של מטבעות. מצאו את X, אז מצאנו, שווה 9. שואלים אותנו, האם ההסתברות להוציא מהקופה באקראי ללא החזרה, אותו משחק שהיה כל הזמן, שני מטבעות זהים, גדלה לאחר ההוספה, קטנה או נשארה ללא שינוי? אז קשה להבין את זה בעל פה, נכון? קשה להבין את זה בעל פה. איך אני אסביר את זה בעל פה? מצד אחד, כמות המטבעות של 10 שקלים גדלה, נכון? גדלה ב9. אז הסיכוי להוציא מטבע של 10 שקלים גדל. אבל מצד שני, הסיכוי להוציא עכשיו מטבע של 2 זה קטן. כן? כי בסך הכל התווספו יותר מטבעות מהצד של ה-10. אז בקיצור, בואו נעשה, לא לפחד, בואו נעשה עוד פעם חישוב, שיצא לנו, רק אי פעם זה יהיה מספרים אחרים, שיצא לנו שתי מטבעות זהים, רק הפעם זה, אז אנחנו נחסוך את ההסבר, נכון? רק מה? עכשיו אני יודע, בוא נרשום לנו, יש לנו 18 של 2 שקלים, יש לנו 12 של 5 ש"ח, והיה 6 מטבעות של 10 שקלים, הוספנו 9, הוספנו X, אז יש עכשיו 15 מטבעות של 10 שקלים. בסדר? בואו נעשה הוצאה, 2 מטבעות ללא החזרה. אז נוציא 2 ואחר כך 2. אז להוציא 2 זה 8. כמה מטבעות יש לנו בסך הכל? 45. בתקופה יש 45 מטבעות. הסיכוי להוציא מטבע של 2 שקלים, 18 מתוך 45, ובהוצאה השנייה אנחנו כבר שולטים בזה יותר, נכון? 17 חלקי 44, כי כבר לקחנו מטבע ולא החזרנו. אז כבר אין לנו 18 מטבעות של 2 שקלים, רק 17. אותו דבר עם 5, 12 אבל מתוך 45, ואחר כך 11 מתוך 45, שוב, כי זה לא החזרה. הסיכוי להוציא 10 שקלים בפעם הראשונה זה 15, מתוך 45, כי עכשיו יש לנו 15, ואחר כך זה, הופה. פה זה 4, 44 כמובן, כי בקד יש לנו 4. אז גם פה נשארו 14 מטבעות של 10 מתוך 44. זהו.
ההסתברות שזה יקרה היא זו, כמו שעשינו קודם. הענף הזה, 2, 2, ועוד הענף הזה, 12, 45, 11, 45, ועוד הענף הזה, 15, 45, 14, 44. בואו נחשב את זה. עוד פעם, כל אחד שיעשה איך שהוא רוצה, אני בעצם עושה את אלה, 18 כפול 17, ועוד 12 כפול 11, ועוד 15 כפול 14, כל מה שיצא לי חלקי, או שלהם אותו מכנה, 45 כפול 44. זה יוצא 18 חלקי 55. אז שואלים אותה, בואו נהפוך אותו לעשרוני, זה עשרוני, זה 0.327. זו ההסתברות החדשה להוציא שתי מטבעות מאותו סכום. זה. קופה, שתי מטבעות זהים. אז שואלים, האם ההסתברות השתנתה ממה שהיה קודם? האם גדלה, קטנה? אז קודם זה יצא לנו 0.371, עכשיו זה 0.327, רואים שההסתברות קטנה, מ-371 ל-327, אז ההסתברות קטנה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לי סרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.